אוהבת אותך. והקולות שלך נסחפים, יורדים, אוו, גאד, אוו, ג'יזס! ואני חושבת, הנה כך, איזה בחור מקבל קרדיט על מה שאישה עשתה, שוב. הגוף שלי בוער. גבי, פוקר! על קיר אחר, פוקר מצייר כבשנים ומחנות. הוא משנן את השמות. כוכב דוד. עכשיו ישב מולי בגאה, עכשיו את ידי לגעת, עד סוף הימים הראשי שלו.